Дать вам адрес? Да, с удовольствием. Имейл. Мы платим. Имейл. Получаем подпитку. Логитеса я вам могу дать. Есть только... Получаюсь на следующую ступень, когда знаешь, что такие люди здесь... Не очень, кашкиназы, знаете, есть. Но это сейчас. Да, это будет с Божьей помощью. Но я прохожу, значит, в Сикарской синагоге. Он говорит, идем, Миньян. Я говорю, я ашкеназе. Идем, идем, не важно. Давай мы, вот Сидор, садись, все в порядке. Вот, поэтому... Так это как-то, знаете, все-таки люди... Все. А, какой у него вообще? Да, то есть, нет, надо всегда себя действовать. Правильные вещи, чтобы тебе не было потом. И правда, но она одна, правильно? Так значит, и для этого правда она одна. У нас той же мицвос, у нас нету, слышим, ты это самое. Все одному я могу сказать, а другому я могу сказать. Правда она одна. Поэтому, а правильные вещи. Ты можешь быть услышан сразу внутренне. Да, да. То есть, или надо... вообще не услышан, или может быть так сильно, что все услышат. Да, все знают. Три патия, мамаш, кило, усолет на гоим, мафих яцат гоим. Ты понимаешь? כל הגויים שרצו להרוג אותך, לשבר אותך, לא יודע מה לעשות. הוא רק עם המחשבות שלו, הוא כבר גומר אותם עם המחשב. ואתה משנה להם כל הכיוון שלו. הוא מסתכל על בן אדם, אתה נגיד בא מישהו עומד לך ככה ורוצה להרוג אותך. רק הוא מסתכל עליו, הבן אדם ככה. לא יודע, בלי שום סיבה, הוא לא מחזיק סכין, הוא לא כלום, לא. טוב, כל מה שהוא חשב נעלם, הבנת? זה כוח מיוחד, זה לא כל אחד יכול לשלוט דבר כזה. Давайте подумаем, кто платит зарплату и за что мы получаем здесь зарплату.
יש מי שמינס, אז הוא מאוד רוצה להיות הרב. הוא כרגע עבד בקייב. הוא מחפש דברים גדולים, זה לא בשביל. לא, לא, לא.
מחפש ככה... אני לא יודע, אני זוכר. בתור... עכשיו הוא מטעם... מטעם ישראל. אבל קרא לו את המחנה הזה... שוכר בבית אבי. והיה לו קומה והביא במטוס של גוורמנט בשבת. אמרו לבן שלו שסיכוי 7-30 ולחבר שלנו, מי שעובד בשערי צהר, אמרו 90 נגד מה הטלפון של מישהו? יש לי טלפון של ההורים שלו. עוד מעט לחפש איזה משהו. טוב, לא משנה, נו, אני פה, מה הבעיה? לא נהיה פועל, במילה מילה, נחוגע, נחוגע, תראו. מה? איך קוראים לאורחתן? בסדר, אני רואה, תשים את זה. מה? אני לא יודע, אני רואה... מקסימום אני אלך, את רוצה דווקא ללכת אליהם? אז תבואי, אני יודע, לא יודע, את יכולה לעבור דרכם, אני לא יודע. לא יודע, אני לא יכול לתאם עכשיו. חני הגיע? איזה חני? הבת שלך מזל טוב. שיהיה לנחת רוח הרבי מלך המשך. שעה טובה ומוצלחת. שיהיה. שיהיה, צדיק. שמתאים, מסתכלים. חיים חיים יחי אדוננו מורנו ורבנו מלך המשיח לילום בועד אמן יש שנה טובה בגשמיס וברוכניס אמן שנת הצלוחה בגשמיס בלשון הרב הרב אומר שנת הצלוחה בגשמיס וברוכניס שיהיה לך נחת מכולם כל הילדים ומכל הסובבים אותך ולרבי יהיה נחת ממך לך מעצמך זה נחת חסידי נחת משיחי כמו שהרבי רוצה ושתהפוך את העיר שם את שרון בלי להתבלבל תהפך אותה למקום של משיחיסטים שמקבלים את הרבי בלי בושה לא להתפעל הם יודעים, האמת מנצחת בסוף הם רואים שאתה חזק, לא יעזור להם בסך הכל יש לך שם יהודי חסידי, עיר שלו יהודי חסידי אז הוא רואה שיש משהו אמיתי, אז הוא מתבטל שהוא רואה שיש, שאם אתה באמת חסיד אז רק יעשה וזה יעזור לו תמסור לו דש חם ונשיקות ממני שיהיה הרבה נחת איך אדם בן... אמא שלי ואמא שלו זה אותו שם, בני דודות. אמא שלי ואמא שלו זה אותו שם. זה אחות, אחיות. לא אחיות, בני דודות. בני דודות. אנחנו בני דודים שניים. כן, כן, כן. הבנתי. הסבתא שלי וסבתא שלו היו אחיות. הבנתי. סבתא שלי רבקה וסבתא שלו מרים היו אחיות. זה הקשר בינינו. שפירא כמובן. נו, לחיים, לחיים. אלי! לחיים, לחיים. לחיים, לחיים, בשביל הילד שנולד, שיהיה בשעה טובה ומוצלחת, שיהיה באיתו בזמנו, כבר יודעים, בדקו את הדם שלו, הוא בסדר, הוא יכול להיות בזמן? כנראה, כרגע הוא לא שחרור. כן, אבל צריך לדעת כמה זה שלו. שיהיה בסדר, אם אדם תגיד לחיים עכשיו, אני מאמין. בסדר, שיהיה כמו שהרבו רוצה בזמן, בעיתו בזמן. עכשיו זה יהיה בסדר. אבל אני אגיד לך סוד. הרבים, שניים הרבים או שלושה לא עשו בזמן הזה. כתוב מהרבים שבזמן זה בזמן שעושים. לא צריך להיכנס מזה ללחץ. אבל אני מעדיף שזה יהיה בזמן שלי. אז אני אומר לך, לא צריך מזה להיכנס מלחץ, כמו ככה מהרבי יש. אני רוצה שיצא כמו שצריך. כמו שצריך, לא כמו שאתה רוצה, כמו שהרב רוצה. כמו שצריך, כמו שהרבי, כמו שהכתוב ברוך הוא קבע. לא, אז אל תכנס לי. זה לא מה שאני צריך, אני רוצה שכמו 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 בן או בת לא חשוב, העיקר שיהיה בן. לא חשוב, העיקר שיהיה ברית, הוא אומר. אתה מבין? לא חשוב, אני אומר לו, ריבונו של עולם, בעיתו בזמנו, כשאומרים בעיתו בזמנו, זה מתכוונים איך שבעיתו בזמנו של הקדוש ברוך הוא. אם הוא נולד בתאריך של הרבנית,
זה אני מאמין שהרבנית תפעל את העניין שזה יהיה פעלה, כמו שהקדוש ברוך הוא קבע את הזמן. תיקנת את עצמך ברגע. לא, זה מה שאני מקווה. בעזרת השם זה יהיה בזמן שצריך להיות, בזמן שהרב קובע. כל אחד יש לו את הזמן. היה פעם, היה הרב מהרש, הרב מהרש, הרב הרש"ב גם. זה לא היה בזמן, זה היה בשקל, הכינו את הכל, ועד הרגע האחרון הצמח צדק יצא. הוא אמר, זה לא יהיה היום. רק עשו את זה עם עניין מצומצם ובשקט, הוא אמר שהלוחות השניות, הוא אמר עניין שצריך להיות דווקא ניתנו בשקט ולכן הם התקיימו. זאת אומרת, זה עניין גדול, כנראה זה מלכות בדוד, צריך, מלכות בדוד זה בעניין של זה. אז ככה זה אצל, נדמה לי שתיים או שלושה מהרבים זה היה ככה. ויש לו איזה, אז אצל הבן שלי היה ככה, זה אמרתי לו, לא צריך זה, זה הכל ברוך שניאור. הרבי כזה, זה היה, אז זה עניינים של רבי, זה עניינים, זה לא צריכים להיכנס מזה לזה, מתי שהזמן, אז לכן צריך, כל הדברים האלו של זה וזה, צריך לרדת מזה, רק אתה צריך לדעת, בגלל שצריכים לכם סעודה, אז צריך להשתדל שעד יום חמישי, נו. ובינתיים סידור, כנראה שאני לא יכול לבוא לזה שלא יודעת שאני אהיה ברוחנית, אבל נזמינו אותי, תתקשרו כבר במודעות שם, אני אהיה שם בקריאת גת. צריכים שם הזה. למה, איך הגעת לשם דווקא? ההורים, ההורים שלי שם. ואולי נפגש, גמרתי את ה... אבא בעצם. אז הרבה שנים לא ראיתי. בעצם לא קיימתי את המצב. ובאמת עשינו שליחות. כל החברים שלנו מסביב. בעיה בן אדם. תומר לא יקנה לי גם 10 טויזן דולר, או בכמיסטומר גבנק דו סוף. 10 דולר או בכמיסטומר, נשתה זיך זוג איזה 10 דולר אסגור מסתם. נור, אז נור, נור ידר מנות דו, צוהלתם בגישף דו, יריסט ידר, ידר טוג דו, צוהלתם בגישף, מח, צווי אהל מיליון דולר, אונזר אופרציה, גנץ אופרציה, פון דה טנק, פון סיביס אשר, צווי אהל מיליון דולר, ביס דרי מיליון, יסתומר, ירבט מחן, ויפל דוס הטוג, ותרזן, ויפל הטוג, כמה זה לחלק ל-300, זה 30 אלף דולר. ידר טוג, ידר טוג כמעט דף מנובלו, צבישין צוונציק ודרייסיק טויזן דלר, ידר טוג. רנישקין גלכטר, הנה הבלסקי זלמן. זלמן הבלסקי. דור התוכנית, מוס מגיצי, דורי צריך וגן, אה? יש לי כאן ופלות. בארץ זה 0-0, באמריקה זה 0-1-1, נכון? 3-7-3 אתה כבר יודע הכל, אה? תשמעים לך במקום הגל של הקגב אני רואה חשבון, אתה... יהודי יקר ברוך השם, איך הבריאות? מה שלום הילדים? הכל טוב?